שלום חברים, שמי מיכאל גורביץ' ואני מעצב פסקול ומיקסר לסרטי קולנוע וטלוויזיה. פתחתי מקום חדש ואני רוצה להזמין אתכם לאירוע הפתיחה שיתקיים ב-15 ליוני, יום חמישי, ב-7 בערב. הכתובת בן אביגדור, 26 תל אביב. במהלך הערב אני אקרין כל מיני קטעים מהסרטים שעבדתי בהם, אנחנו נשמע, נראה ונשתה קצת יין. תבואו, יהיה כיף.